שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה נראה את המקרה המיוחד של מכפלת מטריצות. אנחנו נראה טענה, הוכחה, טענה, הוכחה. לא כל טענה באמת ראויה לשם טענה, אבל זה קונספט נחמד לסרטון הנוכחי. טענה, הוכחה וכו'. בכל טענה כזו, איכשהו יהיו מעורבים ערכים עצמיים ומכפלה של מטריצות. בואו נתחיל. כהרגלנו, התיאוריה. פולינום אופייני של A זה הדטרמיננט של למדה I מינוס A, ולמדה 1 הוא ערך עצמי ורק אם הוא שורש של הפולינום האופייני. הפולינום האופייני הוא פולינום מתוקן ממעלה n, והריבוי של למדה 1 כשורש בפולינום האופייני הוא הריבוי האלגברי. סכום כל הערכים העצמיים שווה ליקבע, ובנוסף היקבע היא גם מינוס an מינוס 1, מקדם למדה n מינוס 1 בפולינום האופייני. מכפלת כל הערכים העצמיים שווה לדטרמיננטה, ושווה גם למינוס 1 בגובה n a0, המקדם החופשי בפולינום האופייני. ריבוי גיאומטרי של למדה 1 שווה למימד המרחב העצמי, ושווה ל-n פחות הדרגה של a מינוס למדה 1i, שתמיד גדול או שווה מ-1. למדה 1 שווה 0, ערך עצמי של a, אם ורק אם a לא הפיכה, והריבוי הגיאומטרי יהיה שווה ל-n פחות הדרגה של a. משפט קיילי המילטון אמר לנו ש-a מאפסת את הפולינום האופייני שלה, ומשפטי לחסון, a לחסינה מעל f, אם ורק אם קיים ל-fn בסיס b המורכב כולו מוקטורים עצמיים של a. a לחסינה מעל f, אם ורק אם סכום כל הריבועים הגיאומטריים שווה ל-n. a לחסינה מעל f, אם ורק אם כל הערכים עצמיים ב-f, ולכל ערך עצמי מתקיים ריבוי אלגברי שווה ריבוי גיאומטרי. ותנאי מספיק, אבל לא הכרחי ללחסון, זה של-a יש n ערכים עצמיים שונים. והנה הטענה הראשונה שלנו. יש לנו A ו-B שתי מטריצות ריבועיות, n על n, עם איברים בשדה F. מה אומרת הטענה? אזי, למטריצות A, B ו-BA יש את אותו פולינום אופייני. זכרו, בכפל מטריצות אין חוק חילוף, לכן A, B ו-BA לא בהכרח אותה מטריצה. אבל מה כן? יש להן את אותו פולינום אופייני. ההוכחה לטענה הזו מתחלקת לשני מקרים. המקרה הראשון, לפחות אחת מהמטריצות הפיכה. A או B, עם שתיהן הפיכות, גם בסדר, אני צריכה רק אחת מהן לצורך ההוכחה. במקרה השני, שתי המטריצות לא הפיכות. ההוכחה למקרה השני, לא נביא פה רק את ההוכחה למקרה הראשון. למה? בשביל להוכיח את הטענה במקרה השני, ששתי המטריצות לא הפיכות, אנחנו צריכים להיעזר באיזשהו טיעון, באיזושהי טכניקה שלא עבדנו עליה במהלך הקורס הזה. אבל עם הכלים שלמדנו פה, בהחלט אפשר להבין אותם. לכן זה לא המקום והזמן רגע לפני סוף הקורס להתחיל עם טכניקות דומות למה שעשינו, אבל קצת אחרות, שאולי יבלבלו אתכם עם דברים אחרים שאנחנו עושים. ולכן החלטנו לעשות את זה אך ורק בטקסט של הקורס. תסתכלו בטקסט, נסביר לכם שם משהו קצר, קל להבנה, ומשם ההוכחה תזרום בצורה מאוד מאוד פשוטה. זהו. אז כאן מה אנחנו עושים כאמור? אך ורק את ההוכחה למקרה הראשון. אז אנחנו רוצים להוכיח שלמטריצות A, B ו-B יש את אותו הפולינום האופייני, שבמקרה הראשון נתון שלפחות אחת מהמטריצות הפיכה, בשבילנו נניח לצורך העניין שזו המטריצה A. אז אנחנו נוכיח פולינום אופייני של A, B ו-BA אותו דבר, בתנאי ש-A הפיכה. אז מה אנחנו מוכיחים? פולינום אופייני של AB זה FAB למדה, נראה שהוא שווה לפולינום האופייני של BA, FBA למדה. את זה נוכיח בשתי דרכים. הדרך הראשונה, חשבון ישיר. נרשום את הפולינום האופייני, נשתמש בחוקים שאנחנו מכירים, ובנתונים, ונגיע לפולינום בצד השני. בואו נראה את זה קורה. אז מה הפולינום האופייני של המטריצה AB? לפי ההגדרה של פולינום אופייני, זה למדה I פחות המטריצה AB. עכשיו נשתמש בעובדה ש-A הפיכה, ופה כתוב I, לכן נוכל להמיר את I ב-A כפול A מינוס 1. למה אנחנו עושים את זה? כי עכשיו יש לי כאן A וכאן A בשני המקרים מצד שמאל, ולכן נוכל להוציא את A שמאלה. הנה, הוצאנו את A בצד שמאל. עכשיו יש לי פה מכפלה של מטריצות, כל המטריצות ריבועיות, נשתמש במשפט המכפלה. דטרמיננט של מכפלה, זה מכפלת הדטרמיננטים, לכן זה הדטרמיננט של A כפול הדטרמיננט של מה שנשאר בפנים. עכשיו, דטרמיננט כפול דטרמיננט, אפשר להחליף את הסדר, לכן נכתוב את דת A הפעם בצד ימין. מה נעשה עכשיו? אני מניחה שאתם כבר מכירים את הטריקים האלה, פשוט תחזיר חזרה את A פנימה. אבל A חוזר לצד ימין, שימו לב,
יצא מצד שמאל וחזר מצד ימין. לא ניתן לעשות את זה ללא הפרדה של הדטרמיננטים, ואת זה אפשר לעשות כי כל המטריצות ריבועיות ולהשתמש במשפט המכפלה. עכשיו פשוט נשאר לנו לפתוח סוגריים, למדה a מינוס 1a מינוס ba, וכמובן שפה כתוב i, ולכן קיבלנו למדה i מינוס ba, שזה בדיוק הפולינום האופייני של ba. חשבון ישיר, סיים את ההוכחה. עכשיו בואו נראה עוד הוכחה עם כלים קצת אחרים. ומה נשתמש הפעם? בדמיון מטריצות. אז שימו לב, אני יודעת ש-a הפיכה, ולכן מתקיים ba שווה. העובדה ש-a הפיכה מאפשרת לי להמיר i ב-a כפול a מינוס 1 או a מינוס 1 כפול a. ללא הנתון על a הפיכה, ההוכחות האלה לא יעבדו. אז מה אני אעשה כאן? בשביל להשתמש ב-a מינוס 1a, אני צריכה לדחוף את i איפשהו. אז בואו נכתוב i ba. עכשיו במקום i נכתוב a מינוס 1a כפול ba כמובן. זהו, עכשיו נשחק קצת עם הסוגריים, נזיז אותם, במקום שהם יהיו על a מינוס 1a, נזיז אותם ל-ab. מותר בגלל חוק הקיבוץ. עכשיו שימו לב מה כתוב כאן. ba שווה ל-a מינוס 1 aba. זה אומר שאם a הפיכה, אז ab ו-ba דומות. למה? כי קיבלתי ש-ba שווה למטריצה הפיכה כפול ab כפול ההופכית שלה. a מינוס 1 פה ו-a פה. זו בדיוק ההגדרה של דמיון. ולכן ba, ab דומות כאשר ה-p שמשמשת לדמיון היא פשוט המטריצה a. אם a לא הפיכה, כל הטיעון הזה לא יעבוד לנו. זהו, סיימנו פה להוכיח את המקרה הראשון. מאחר ו-a ו-b דומות, אז נקבל שיש להם את אותו פולינום אופייני. זה באמת משלים לנו את ההוכחה, אבל רק למקרה הראשון. עכשיו צריך להוכיח כש-a ו-b לא הפיכות. כל מה שעשינו פה לא יעבוד. איך עושים את זה? כמו שאמרתי בטקסט של הקורס. נעבור עכשיו לטענה מספר 2. a, b, מטריצות n על n, שתיהן לא הפיכות, אז שימו לב, a, b ו-ba לא בהכרח דומות. אם a ו-b לא הפיכות, a, b ו-ba לא בהכרח דומות. שימו לב, ראינו בהוכחה מקודם, שכאשר לפחות אחת הפיכה, אוטומטית a, b ו-ba דומות, ולכן אותו פולינום אופייני. אבל זהירות, אם שתיהן לא הפיכות, הן לא יהיו בהכרח דומות, ולכן לא נוכל להוכיח בשיטה שהוכחנו קודם, ועם זה צריך להיזהר. אז זו לא בדיוק טענה חשובה, זה רק בא בשביל להראות לכם, רגע, בואו לא נסיק מסקנות שלא ניתן רק בגלל שראינו משהו שעבד. טוב, אז בואו נראה. כתבנו טענה, כותבים הוכחה. לפי טענה 1, אנחנו יודעים שלמטריצות A, B ו-BA יש את אותו פולינום אופייני. אם יש להן את אותו פולינום אופייני, אוטומטית יש להן את אותם ערכים עצמיים, זה השורשים. אוטומטית אותה יקבע, זה סכום ערכים עצמיים. אוטומטית אותה דטרמיננטה, זה מכפלת ערכים עצמיים. נכון, אנחנו יודעים להוכיח אותה יקבע ואותה דטרמיננטה גם ללא ערכים עצמיים, בכלים אחרים לגמרי, חוקי דטרמיננטה או חוקי יקבע. אבל פה אנחנו רואים את זה גם בהקשר הזה. אם כך, איך נוכיח שהן לא דומות? איזו משמורות הדמיון נוכל לסתור? רק משהו אחד לא ציינו פה. כדי להראות ש-A, B ו-BA לא דומות, שמורת הדמיון שלא תתקיים צריכה להיות שאין להן את אותה דרגה. או כמובן שאחת לחסינה והשנייה לא. זו גם תהיה אפשרות. אנחנו נלך פה על הדרגה. כלומר, נחפש שתי מטריצות שהן לא הפיכות כמובן, וש-A, B ו-BA לא יהיו דומות, כי לא יהיה להן את אותה דרגה, וזה לא משהו שקשה לעשות. כבר ראינו דוגמאות כאלה בעבר. בואו ניקח למשל את שתי המטריצות האלה. אלה דוגמאות סטנדרטיות שראינו יותר מפעם אחת. הנה A והנה B. עכשיו נחשב את A כפול B, נקבל את המטריצה 0, 1, 0, 0, נחשב את BA, נקבל את המטריצה 0, 0, 0, 0, קיבלנו שתי מטריצות שלא מאותה דרגה, ולכן אין מצב ש-A, B ו-BA יהיו דומות. שוב, אפשר היה לקחת דוגמאות אחרות
ופשוט לקבל שהמטריצות אחת לחסינה והשנייה לא, מטרנזיטיביות הדמיון, נקבל שהן בהכרח לא דומות. דרגה הרבה יותר קל לבדוק. והנה טענה 3. A, B מטריצותיהן עליהן, אזי. אם V הוא וקטור עצמי של A ושל B, של שתי מטריצות A ו-B, אז שימו לב, V הוא גם וקטור עצמי של AB ושל BA. אם V הוא וקטור עצמי של A והוא וקטור עצמי של B, אוטומטית הוא גם של AB וגם של BA. זה מה שהטענה אומרת. והנה ההוכחה. אנחנו יודעים ש-V הוא וקטור עצמי גם של A וגם של B. מה זה אומר? שיש להם ערכים עצמיים, אבל לא כתוב אותו ערך עצמי. זה אותו וקטור עצמי, לא בהכרח אותו ערך עצמי. לכן לקחנו שני סקלרים ב-F, כך ש AV שווה למדה V, כלומר V הוא וקטור עצמי של A עם ערך עצמי למדה, BV שווה מיו V, כלומר V הוא וקטור עצמי של B, הפעם עם ערך עצמי מיו. עכשיו נעשה חשבון. ABV שווה, רוצים להוכיח ש-V הוא וקטור עצמי של AB, בואו נחשב ABV ונראה מה יוצא. ABV שווה ל-A כפול, נשים סוגריים על BV. רגע, כתוב לי פה ש-BV זה מיו V, ולכן זה A כפול מיו V. מיו סקלר, נביא אותו קדימה. קיבלנו מיו AV. רגע, AV זה למדה V, נציב למדה V. מיו למדה V. נשים סוגריים, נקבל ABV שווה מיו למדה V. עכשיו בואו נחשב BAV. שוב פעם, אותו דבר. נשים סוגריים, נחליף AV בלמדה V, נזיז את הלמדה קדימה, נמיר את BV במיו V, ושוב קיבלנו למדה מיו V. שימו לב. ABV, מיו למדה V. BAV, למדה מיו V. V שונה מ-0 כי V הוא וקטור עצמי. ולכן, מה קיבלנו פה? קיבלנו פה ש-V הוא וקטור עצמי גם של AB וגם של BA, עם אותו ערך עצמי. מי הוא ערך עצמי? מיו למדה. זהו, סיימנו. עוברים לטענה 4. AB מטריצות ריבועיות, אזי בואו נראה מה אומרת טענה 4. אם ל-A ול-B יש n וקטורים עצמיים בלתי תלויים, משותפים, קודם דיברנו על וקטור אחד. עכשיו יש לנו n וקטורים עצמיים משותפים ובלתי תלויים. אז מה יקרה עכשיו? AB שווה ל-BA. A ו-B מתחלפות בכפל. אם ל-A ול-B יש n וקטורים עצמיים משותפים בלתי תלויים, אז נובע ש-A ו-B מתחלפות בכפל. מעניין. בואו נראה את ההוכחה. מהנתון אנחנו יודעים של-A ול-B יש n וקטורים עצמיים בלתי תלויים. הנתון הזה אומר ששתיהן לחסינות. זוכרים משפטי לחסון. אם לחסינות, אם ורק אם, יש בסיס של Fn המורכב כולו מוקטורים עצמיים של A. כלומר, אני רוצה של-Fn יהיה n וקטורים עצמיים בלתי תלויים של A. יש לי. ולכן A לחסינה וגם B לחסינה. יש להם את אותם n וקטורים עצמיים. מהנתון, כי הם אותם וקטורים עצמיים, מה אני יודעת? זוכרים מה אנחנו עושים עם הוקטורים העצמיים? אנחנו בונים פי מלחסנת. בגלל שזה אותם וקטורים עצמיים, זו אותה פי מלחסנת. מה המשמעות של זה? בואו נכתוב את זה. זה אומר שקיימות מטריצות אלכסוניות, D1 ו-D2, זכרו אותם וקטורים עצמיים, לא אומר אותם ערכים עצמיים. לכן הערכים העצמיים שנמצאים במטריצה האלכסונית, כל אחת מהמטריצות שלנו עם האלכסונית שלה. אז יש לי שתי מטריצות אלכסוניות, לא יודעת מי הם, מה אני כן יודעת? שמתקיים הדבר הבא. P-1 AP שווה ל-D1, A לחסינה דומה ל-D1, המטריצה המלחסנת היא P. מה יש ב-P? בסיס של וקטורים עצמיים של A. רגע, אבל הבסיס הזה הוא גם בסיס עבור B. כלומר, P-1 BP שווה ל-D2. B דומה למטריצה אלכסונית, נקרא לה D2. ומה יש במטריצה P? את הוקטורים העצמיים של B, שהם אותם וקטורים עצמיים של A. ולכן אני יכולה לקחת את אותה P של A, לקחת גם עבור B. לא חייבים, אבל מותר, ולכן השוויון הזה קיים. עכשיו מה עושים? רק חשבונות. ביקשו ממני להוכיח ש-AB שווה ל-BA, זהו.
בואו נצא מ-AB ונגיע ל-BA. אז הנה, אנחנו מקבלים, קודם כל, אם אני רוצה לחשב A כפול B, אני רוצה לבודד מפה את A ולבודד מפה את B. ולכן, בואו נכפול ב-P משמאל, P מינוס 1 מימין, נבודד את A ואת B שנוכל לכפול אותם. נקבל. P D1 P מינוס 1 זה A, P D2 P מינוס 1 זה B. וזכרו כל הזמן, זו אותה P, כי אלה אותם וקטורים עצמיים בלתי תלויים, ויש לי N כאלה, לכן הצלחתי לבנות את P. עכשיו נחשב AB. אז A כפול B שווה, אנחנו מציבים פה את A, פה את B. כמובן, שמנו סוגריים, מחוק הקיבוץ אפשר לשים את הסוגריים איך שאנחנו רוצים, אז פשוט לא נשים אותם. שימו לב ש-P מינוס 1 עומד ליד P, מאחר וזו אותה P, יש לנו פה את I, ואת I לא חייבים לכתוב. ולכן אנחנו מקבלים P D1 D2 P מינוס 1, אבל רגע, D1 ו-D2 הן מטריצות אלכסוניות. אנחנו יודעים שאחת התכונות של מטריצות אלכסוניות שהן מתחלפות בכפל. לא כל המטריצות מתחלפות בכפל, אבל אלכסוניות כן, ולכן נוכל לכתוב כאן P D2 D1 P מינוס 1. זהו, מה נעשה עכשיו? כדי להרכיב חזרה BA, נחזיר חזרה P ו-P מינוס 1. כאן כבר יש לי P אז אני צריכה קודם P מינוס 1, פה יש לי P מינוס 1, חסר לי P, לכן נכתוב P מינוס 1 ו-P. זהו, שימו סוגריים בהתאמה, P D2 P מינוס 1 זה B, P D1 P מינוס 1 זה A, והנה קיבלנו BA. התחלנו מ-AB, סיימנו ב-BA, וזה אומר שסיימנו להוכיח את הטענה. נעבור לטענה הבאה, 5. שוב יש לנו A ו-B, מטריצות ריבועיות, מסדר N על N, אזי. אם AB שווה ל-BA, הפעם נתון שהמטריצות מתחלפות בכפל. וגם נתון של-A יש N ערכים עצמיים שונים. דברים שקודם לא ממש היו נתונים. מתחלפות בכפל ול-A יש N ערכים עצמיים שונים. אזי בואו נראה מה קורה הפעם. ל-A ול-B יש אותה P מלחסנת. מה זה אומר שיש את אותה P מלחסנת? נכון, זה אומר ש-P מלחסנת קיימת וזה אותה אחת, כלומר יש להם גם את אותם וקטורים עצמיים. אין וקטורים עצמיים בלתי תלויים ליניארית, זה מה שכתוב כאן. מתחלפות בכפל ול-A יש N ערכים עצמיים שונים, אז אני אוכל לטעון של-A ול-B יש אותה P מלחסנת. גם B לחסינה וגם אותם וקטורים עצמיים. זו המשמעות בשפה אחרת. בואו נראה את ההוכחה. אז קודם כל אנחנו יודעים שלמטריצה A יש N ערכים עצמיים שונים, מיידית זה נובע כי A לחסינה. זוכרים? תנאי מספיק ללחסון. לא הכרחי, אבל מספיק. יודעים שיש N ערכים עצמיים שונים? זהו, המטריצה לחסינה. סיימנו. בנוסף, מה עוד כתוב? שהערכים העצמיים הם שונים זה מזה. זה אומר שכל ערך עצמי למדה של A הוא מריבוי אלגברי אחד, כי כולם שונים. ריבוי אלגברי אחד מה אומר? נכון, שגם הריבוי הגיאומטרי הוא אחד. אלה הנתונים שלי. A לחסינה ולכל ערך עצמי ריבוי אלגברי שווה ריבוי גיאומטרי שווה 1. עכשיו ניקח V שונה מ-0, וקטור עצמי של A עם ערך עצמי למדה. ובואו נעשה חשבון פשוט. נחשב A כפול BV. מאוד מפתה לכתוב A כפול B, כי זה הנתון שלי. גם מאוד מפתה לכפול ב-V וקטור עצמי. בואו נראה מה יוצא כאן. נזיז קצת את הסוגריים, A, B, V. אז במקום A, B נוכל להשתמש בנתון. אנחנו מחפשים דרך להשתמש בנתונים שלנו. אם כתוב A, B, נוכל לכתוב BA. שווה לי. אז הנה, A, B, V זה גם B, A, V. רגע, עכשיו, מאחר ו-V הוא וקטור עצמי של A, בואו נזיז את הסוגריים. נכתוב B כפול AV. AV, אני כבר יודעת למה זה שווה. זה שווה ללמדה V. לכן פה כתוב B למדה V. למדה הוא סקלר, מה עושים? מזיזים אותו קדימה. קיבלנו למדה כפול BV. שימו לב. A כפול BV שווה למדה כפול BV. ולא לשכוח, B מטריצה V עמודה. BV זו עמודה. A כפול העמודה BV שווה למדה כפול העמודה BV. מה זה אומר? רגע, פה צריך להיזהר. יש לנו שתי אופציות. האם BV שווה 0 או לא שווה 0? את זה אנחנו לא יודעים. לכן בואו נבדוק את שני המקרים. A BV
שווה למדה BV. אם BV הוא לא 0, הוא יהיה וקטור עצמי של A עם ערך עצמי למדה. אם BV שווה 0, הוא לא וקטור עצמי של A. ולכן צריך לבחון את המקרים, אבל לא לשכוח, אנחנו מנסים להוכיח ש-V הוא וקטור עצמי של B. אני רוצה להוכיח של-A ול-B אותה P מלחסנת, לכן אני צריכה להוכיח ש-V הוא וקטור עצמי של B, לא של A. כרגע אני רק מגיעה למסקנה, עבור BV, או שהוא 0, נראה מה זה אומר, או שהוא וקטור עצמי של A, נראה מה זה אומר. עכשיו ננתח את שני המקרים. נניח ש-BV שווה 0. זכרו ש-V הוא וקטור עצמי של A, ולכן V עצמו שונה מ-0. לכן אם BV שווה 0, ו-V שונה מ-0, מה זה אומר? זה אומר ש-V הוא וקטור עצמי של B עם ערך עצמי 0. הנה הצלחתי להראות במקרה הזה ש-V אכן, הוקטור העצמי של A הוא אכן וקטור עצמי של B. מעולה, זה עובד. ואם BV לא 0, נצטרך לחפש תירוץ אחר. אם BV שונה מ-0, אז BV הוא וקטור עצמי של A עם ערך עצמי למדה. אבל אנחנו רוצים להגיע ל-B. אבל זכרו, הערכים עצמיים של A הם כולם מריבוי גיאומטרי אחד. לכן אם BV הוא וקטור עצמי השייך לערך עצמי למדה, הוא נמצא במרחב העצמי של למדה שמימדו 1. V הוא כבר וקטור שונה מ-0 שם, ולכן אין ברירה. בגלל שהריבוי הגיאומטרי הוא 1, נובע ש-BV חייב להיות כפולה באלפא של V. BV נמצא בספן של V, כי הוא בסיס למרחב העצמי של למדה. מימדו 1, מצאתי 1, מצאתי בסיס. לכן BV הוא כפולה באלפא של V. ואיפה אלפא נמצא? בשדה F, כי אנחנו עושים את כל הצירופים הלינאריים שלנו מעל F. רגע, אז מה כתוב כאן? כתוב כאן ש-V הוא וקטור עצמי של B, רק שהפעם הערך העצמי הוא אלפא. קודם היה ערך עצמי 0, עכשיו יש לי ערך עצמי אלפא, שאני לא יודעת מי הוא. כך או כך, קיבלנו בכל מקרה שאם V הוא וקטור עצמי של A, הוא בהכרח וקטור עצמי של B, ולכן כל וקטור עצמי של A הוא גם וקטור עצמי של B, ולכן ל-A ול-B אותם n וקטורים עצמיים בלתי תלויים ליניארית. וזה אומר ש-B לחסינה, לכן יש מה לדבר על P מלחסנת, ובנוסף ל-A ול-B יש את אותה P מלחסנת, כי העמודות שלה הם n הוקטורים העצמיים הבלתי תלויים ליניארית שהצלחנו למצוא. וזה כמובן מסיים לנו גם את טענה 5. לאן עוברים? נכון, לטענה 6. טענה 6 אומרת שאם A ו-B שתיהן לחסינות, אז AB ו-BA לא בהכרח לחסינות. שוב, לא בדיוק ראוי לטענה, אבל זה מה שכתוב כאן, כדי לשמור על הפורמט של הסרטון. A ו-B לחסינות, המכפלה AB ו-BA לא בהכרח תהיה לחסינה. מכפלה של מטריצות לחסינות, לא משנה מאיזה כיוון תכפלו, לא בהכרח תצא מטריצה לחסינה. ובואו נראה הוכחה לזה. אנחנו מחפשים דוגמה עם מטריצות מסדר 2, לא צריך להסתבך עם מטריצות גדולות יותר. אם כך, בואו נראה איך בונים דוגמה נגדית. אז אנחנו אומרים ככה, אם המטריצות הן מסדר 2, די מספיק ללחסון ושני ערכים עצמיים שונים, מובטח לי לחסון. לכן נדאג של-A ול-B יהיו שני ערכים עצמיים שונים, מובטח שהן לחסינות, לא צריך לבדוק, יש משפט. אבל AB, כל אחת יש שני ערכים עצמיים שונים, זה אומר שהן לחסינות, אבל אני רוצה ש-AB ו-BA לא יהיו לחסינות. ולכן, עבור המכפלה AB או BA, נרצה שיהיה ערך עצמי יחיד. זוכרים? ערך עצמי יחיד לחסין אם ורק עם סקלרית. לכן אני צריכה לדאוג שהריבוי האלגברי יהיה 2, ושלא תהיה סקלרית, כדי שהמכפלה לא תצא לחסינה. למשל, בואו נחליט ש-A כפול B יהיה שווה למטריצה הזו. לוקחים משולשת שרואים בעין את הערכים העצמיים, לא צריך להתאמץ. ניקח אותו ערך עצמי, ושהיא לא סקלרית, מובטח לי שהמטריצה לא לחסינה. זהו. A כפול B שווה ל-4, 2, 0, 4, בוודאות לא לחסינה.
אבל אני צריכה לבחור את A ו-B שכן יהיו לחסינות. לכן נבחר משולשות עליונות, כי מכפלת משולשות היא משולשת, מובטח לי. נדאג שבאלכסון יהיו ערכים עצמיים שונים, מספרים שונים, כדי שאני אבטיח לעצמי שהן לחסינות מבלי לבדוק, וכמובן שכשנכפול נקבל את התוצאה הזו. קצת חופש בחירה יש, נבנה משוואות, או פשוט ננסה לנחש מה לקבל, מה לבנות. למשל, במקרה שלי, אנחנו בחרנו את A ו-B הבאות. שימו לב, 4 ו-4. כתבתי את המכפלה עם אברי האלכסון בדרכים שונות, פעם פה כתוב 1 ופה כתוב 4, המכפלה היא 4, כשנכפול אותם זה יעבוד, פה כתוב 2, פה כתוב 2, במבנה הספציפי הזה זה עובד, יוצא את המכפלה 4, אבל נדאג ש-A ו-B לא יהיו אלכסוניות, כי מכפלת אלכסוניות היא אלכסונית, אז לפחות אחת מהמטריצות A ו-B אסור לה להיות אלכסונית, אחרת בוודאות תצא מטריצה אלכסונית. השארנו את B אלכסונית, שיהיה נוח, ובחרנו A משהו אחר. קשה לכם לנחש את A ו-B בצורה כזו? לא נורא. רשמו פרמטרים A, B, 0, C, X, Y, 0, Z, רשמו את המשוואות כך שהמכפלה תצא כזו, וחפשו דוגמה פרטית. אנחנו לא צריכים את כל הדוגמאות, מספיק לנו דוגמה אחת. אני ניחשתי את הדוגמה, כי רק צריך דוגמה נגדית, לא תצליחו לנחש, רשמו את המשוואות, חפשו להן פתרון פרטי, ותרכיבו את A ו-B. כשאתם יודעים שזאת התוצאה של המכפלה, זה עובד מאוד בקלות. זהו חברים, עכשיו A ו-B נותן 4, 2, 0, 4, A ו-B שתיהן לחסינות כי יש להם ערכים עצמיים שונים, המכפלה לא לחסינה, ערך עצמי יחיד ולא סקלרית, ובדרך גם אפשר לבדוק ש-BA יוצאת 4, 4, 0, 4, גם היא ערך עצמי יחיד ולא סקלרית, לכן גם BA לא לחסינה. לקחנו שתי מטריצות לחסינות, אבל המכפלה לא משנה בכיוון האחד או השני, יצאו שתי מטריצות לא לחסינות. וזה סיים לנו את ההוכחה לטענה כמו שכתובה פה. זהו חברים, סיימנו להפעם. ניפגש בשיעור הבא. תודה רבה לכם.